ציבור היקר והמתוק והחביב, אילן, הנה אילן, אוי כל צמא דחו למים, אילן, אשריך אילן מתוק, אילן אילן במה וברכה. השם מברך אתכם, ציבור יקר, אהוב וחביב. מוסייף זה מתוקים וסבלנים, יקרים ופיקחים, זה מוסייף. המם זה מתוקים וסבלנים, יקרים ופיקחים. אני רואה פה את הציבור היקר, עם קדושים. אני לא יכול שלא לומר לכם, הרב שמעון היקר מתקשר אליי היום בצהריים, הרב חשין, השם ישמור אתכם. אני הייתי בצפון, אמרתי לו, הרב שמעון, אני בצפון, אומר, אני רוצה שתבוא בתשע לדבר. אמרתי לו, אני חושב שאני לא אוכל. עברו שתי דקות, אמרתי עצמי, איך אתה אומר דבר כזה? איך אתה נותן תשובה כזה? הרב שמעון התקשר, זה צו 8, אתה צריך להצדיע, להגיד למפקד, אני מגיע. מה גם שלהפסיד את החיוך של אילן, השם ישמור אותו, אילן מזור, שנותן מזור פה לכולם. השם ייתן לכם ברכה והצלחה ובריאות, צדיקים. מה אומר לכם? מה אומר, מה אגיד ומה אספר? נפלאות השם, הרב זיסר המתוק. את הרב זיסר אני מכיר לפני עשרות שנים. מי לא מכיר את הצדיק הזה? היינו משדרים בכל הנשמה לפני המון המון שנים. מחשמלים את הארץ, הוא את הילדים, אני את המבוגרים. ככה היה. ברוך השם, השם ייתן לך בריאות ואריכות ימים צדיק. מכל מקום צדיקים, עשיתי סוויץ', חישוב מה שנקרא מסלול מחדש. התקשרתי לרב שמעון, אמרתי לו, אני מגיע. שיניתי את התוכניות, אני הלכתי לבקר חבר יקר, תלמיד יקר, יגאל בן שמחה, רפואה שלמה, מאז הקורונה הוא נמצא עם קשיים בגב שלו, והולכים לבקר, לתת לו מזור, לברך אותו, רפואה שלמה. צדיקים יקרים, בני השם קוננו מצדי גבר. אתה לא יודע מה אתה עושה, אתה לא יודע מחליט. ביום הזה, דווקא בתשפ"א, ביום הזה של חוז, איזה תיקון אתה צריך לעשות, ואיך הקדוש הוא מגלגל לך, ומחזיר אותך לירושלים, כדי לתת שיעור פה במוסייף, במקום החשוב היקר הזה. טוב, בדרך לשם, אחרי ששימון, הרב שמעון ביקש מלבוא, והודעתי הודעה שאני מגיע, כל התוכנית השתנתה. אבל צריך ללכת לבקר את יגאל, יגאל בן שמחה, הוא צריך רפואה. מאז הקורונה כואב לו הגב, יש לו, והשם יעזור לו ויתן לו מסור, לא, וכל עם ישראל בעזרת השם. אז ניגשנו לבקר אותו, אמרנו לפחות את זה נעשה. בדרך נכנסתי, ראיתי איזה בית אריזה, נכנסתי, אמרתי, אני אקח ארגז בננות לילדים. והיה שם בחור נחמד, אין בעיה, וזה מה, אמרתי לו לשאלה, אומר, מה פתאום, וזה נתן לי, בננות לא היו, נתן לי איזה ארגז של משהו, איך קוראים לך, זה השם שלי. טוב, אבל בכל זאת, אני לא רוצה לקרוא, אני רוצה לשאול, לא, אין דבר כזה, אני לא, אתה יודע מה, תברך את אבא שלי לא מרגיש טוב. אמרתי, תן לי את השם של אבא. לקחתי את השם של אבא, אמרתי, תן לי את הטלפון, אני רוצה להתקשר אליו, להגיד לו כמה מילים של שמחה. הוא אומר, הוא קשה לו לדבר, אמא שלי תענה לך. טוב, לקחתי את הטלפון של הבית, הגעתי ליגאל בן שמחה, אנחנו יושבים מדברים, אני אומר, תגיד לי, אתה מכיר ביישוב שלך את השם הזה? בוודאי. שכנים שלי, הוא לא מרגיש כל כך טוב היהודי הזה. אמרתי, טוב, עכשיו אני אתקשר. אתה יודע מה, אם אתה מתקשר, תעשה לי טובה. לפני 16 שנה היה איזשהו עניין קטן, ואני חושב שיש להם קצת קפד עליי, אני ככה מרגיש. אתה גבר, התקשר, תזכיר, אם אפשר, אולי אם חלו, אולי... אמרתי, אין בעיה. התקשרתי, דיברתי עם האמא, עם האישה. אמרתי לה, על הבעל, אל תדאגי, הכל יהיה בסדר, איזה בן מתוק יש לך בבית האריזה, הכל יהיה בסדר. היא אומרת, השם, מי אתה? השם מברך אותך. אמרתי, תקשיבי צדיקה, אם כבר התקשרתי, אז יש פה חבר טוב, שמרגיש לפני 14 שנה, אולי היה איזה שם, אין בעיה, אין בעיה, אני מוכלת, מוכלת, איך קוראים לך? גאולה. אמרתי, את מביאה את הגאולה, את מביאה את הגאולה. אמרתי לה, תדעי לך, כמים פנים אל הפנים, אין משחק, הקדוש ברוך הוא מודד בהתאם. הבעל שלך לא מרגיש טוב, את עשית עכשיו מעשה, הקדוש ברוך הוא ישלח לרפואה, תזכרי מה שאני אומר לך, אני לא מדבר סתם, יש לי פרוטקציות אצלו, אני אומר לכם, מאז שחזרתי מהשבת לשבת, יש לי פרוטקציות. הוא לא צריך ללכת לא לראש המוסד, לראש השבת, לראש הממשלה, זה שידור ישיר ככה וזה עובד. והכל יהיה בסדר. התקשרתי ליגאל, אמרתי לו, יגאל,
היא מחלה, לא רק מחלה, אמרה להפך, שיבוא, נעשה, נשתה ככה עם הבעל, ונעשה ככה איזה לכבוד השם הודיה, להודות על זה שברוך השם, יש שלום בין עם ישראל. זו הנקודה הצדיקים. אהבה, אחווה, שלום ורעות. זה מה שהקדוש ברוך הוא רוצה מאיתנו. הודו להשם, תראו בשמו, תראו מה קורה בהודו. מיליארדים, מאות ומיליונים, קורונה. אנחנו נמצאים פה, ברוך השם נעלם איתנו, אבל תראו את הניסים שעושה הקדוש ברוך הוא, שולח לנו אלפים, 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 סקדים וסקדים וסקדים, ועל פניו, ומה? אז חכה, סבלנות נשמה, סבלנות, ועל פניו צדיק, ועל פניו אנחנו רואים שמצד הטבע, כל כך הרבה, ואני איש קרבי, אני קצין קרבי, אני חוויתי חוויות קרב, ארטילריה, פגזים, עברתי, אני יודע מה שאני אומר, זה לא מובן מאליו, זה לא מובן. אמרתי לאנשים הקרובים שלי בכולל, אני שואל אתכם שאלה פשוטה, מזודם שדם צובית לו מראש שנה עד סוף שנה, אם הוא יעשה עכשיו שעות נוספות, יוסיפו לו? לא. לא, לא, הנה, אילן אומר לא. אז יקבל שעות נוספות, ויורידו לו, יורידו לו, המקרר יתקלקל, מכונת הכביסה, ואז יתקזז לפי מה שנקצב. מה שנקצב, נגמר הסיפור. לסבב הזה שקרה עכשיו, הוא קצב מנה מסוימת לשמיים. זה משנה אם יש כיפת ברזל או אין כיפת ברזל. זה לא משנה, זה מה שהוא קצב. אלא מה שהקדוש ברוך הוא רוצה שנראה בטבע כביכול, לפי הטבע שיש השתדלות. אבל מצד האמת, יש לקדוש ברוך הוא את הסקדים ואת הטילים המיירטים שלו בעולם האמת. כמה יכול להיות מצב שטיל ייפול במקום שאין שום סיכוי שיפגע, ולצערנו הולך ילד קטן מסכן ב-5-6 בתוך הממת ולהפך, ואדם בחוץ ולא קורה לו כלום. ולכן צדיקים אין עוד מלבדו, וכבר דיברנו על העניין הזה, צריך להודות לקדוש ברוך הוא, להודות על כל נשימה ונשימה תהלל, על כל הנשמה, על כל נשימה ונשימה תהלל. אני הייתי בקומנדו, אני סובבתי מתחת למים, אני עברתי חוויות ותרגולים, מה זה להיות מתחת למים, וסוגרים לך את הווסת של האוויר, עכשיו תתמודד. אתם יודעים מה זה להריש, שיהיה לך, אין לך נשימה. כשאני מצא למעלה, אתה מודיע על כל נשימה. אני יודע מה זה שבוע ימים להיות בלי מים, ופתאום אתה שבוע ימים מים, בלי מים, סדרת מידות צדיק, ופתאום אתה מקבל איזה כוס מים או ממייה, אתה לא, אין מים, אתה שותה את הפלסטיק מרוב שהמים מתאדים, אתה כמה ימים לא שתית. צדיקים, השם ישמור אתכם, יש לנו בורא עולם שאוהב אותנו, יש לנו אב בשמיים שכל כך, הוא מחפש צומי מאיתנו, הוא מביא צונמי על העולם. למה הוא מחפש מאיתנו צומי? אנחנו עם ישראל קדושים של מקום. ותדע לך נשמה שלי שאתה צעקת שבק או שבק, הקדוש ברוך הוא יראה עוד מעט לכולנו, אבל באמת לכולנו הוא יראה שרק הוא יחיד ומיוחד, אין עוד מלבדו. התקופה היא תקופה גדולה, התקופה היא גדולה אדירה. שאל אביך ואתך זקניך ויאמרו לך, אין מציאות אחרת. שאנחנו הולכים בדרכי אבות ושואלים את הזקנים, והם מספרים לנו את הסיפורים שהיו ואת החסדים שעשה הקדוש ברוך הוא, ומה שאנחנו רואים היום, איך אפשר שלא לחזור אליו? צריך להיות, סליחה למילה, טמבל, צריך להיות טיפש לחזור לקדוש ברוך הוא לפני המשיח. אם רב חיים קניבסקי אומר שהמשיח כבר פה, לא בפתח, כבר פה. אם רבי דוד אבוחצירא אומר שהמשיח פה, עבר דרכו, הוא אומר, אמרו לו בחלום, אז משיח נמצא פה, לא נשאר עוד הרבה זמן. אם אנשים לא ייקחו את עצמם בידיים ויתעוררו ויבינו שרק בורא עולם יכול להציל, ורק תשובה, תפילה וצדקה יכולים להעביר רוח גזירה, ואיך אדם ניצל, מחלל משיח, יעסוק בדורה ולא סודים, אין לו, אבל אין לו שום סיכוי לשרוד. אין לו שום סיכוי לשרוד. אמר ישוע בן לוי, אמר, וזאת התורה אשר שם משה. אז אם זוכה, זה שם חיים. ואם חלילה לא זוכה, זה שם מוות חלילה. אתם יודעים מה זה לאדם שחוזר בתשובה ולא זוכה? שהתשובה שהיא לא לשם שמיים ולא מכוח האמת, מבחינת קרוב השם לכל קוראיו לכל השם קובעת, זה בעיה גדולה. זה לא פשוט. ואנחנו המשים בלי הנרה, אנחנו בדור שכמה אנשים מעם ישראל מתעוררים, כמה אנשים מעם ישראל חוזרים. אמרתי זה שבוע שעבר, תתחננו לאלה שבחוץ לארץ שיבואו. שמעתי היום בדרך,
איזה אנטישמיות בארצות הברית, פחד פחדים, אנשים מורידים את הכיפה, מפחדים להסתובב ברחוב. למה עוד נחכה? לאן נגיע? הרי מיליארד מוסלמים רוצים לטרוף אותנו, פשוט לטרוף אותנו. 70 אומות, אם מלא הקדוש ברוך הוא שומר על הרחלה הקטנה הזו, הדלה הזו, התמימה הזו, איך יכולה בתוך 70 זאבים לשרוד? איך אנחנו, עם ישראל, עם קדושים, במשך למעלה מ-3,000 שנה, עם כל מה שעברנו, עדיין יושבים במוסף ולומדים דבר שיתוש תורה. זה נס בפני עצמו. זה נס. מזמן היינו, מזמן אם נעלה קדוש כמו, היינו נכחדים, לא נשאר אחד מאיתנו. חס ושלום, לא עולם ישראל. לבורא עולם שומר אותנו, מציל אותם מידם, מכוח מה? מכוח הדבקות שלנו בתורה. מכוח הדבקות שלנו באמונה ואהבת השם. וצריך צדיקים לאהוב את השם. תראו, הנושא שתבינו נשמות יקרות, דיברנו על זה שבמדבר, מדבר משה, מדבר השם למשה במדבר סיני. מדבר אמרנו לפני כן שזה מסירות נפש, יוצאים למדבר, לא מבקשים מהקדוש ברוך הוא שום דבר, הוא ידע כבר. שמחה לו בעלת לנה, לך לו, הכל ייתן לנו, ייתן לנו מים מבירה של מרים, ייתן לנו מן, ייתן הכל, אבל תצא, תעשה את הצעד הראשון, תמסור נפש, תצא למדבר. נתן לנו תורה גם באש, מה זה באש? איזה מסירות נפש, ממי לא ידעת למה? הרדבז בצפת רבי יעקב דוד, היה קודש קודשים, איך הוא גדל להיות כזה? הוא יום אחד בא לבית הכנסת, והגיע קצת לפני הזמן, היה יורצת של אבא שלו. אז הוא הגיע כמה דקות לפני תפילת מנחה ונשען על הסטנדר והתחיל לבכות. ניגש אליו אחד התלמידי חכמים שאמר לו, הרב, שאלה לי אליך, אביך, עליו השלום, בגיל מופלג, למעלה מ-80 שנה, מבקש לבית עולמו, וזה היה כבר לפני 50 שנה, מה קרה לכבודו שהוא בכה עכשיו? הסתכל עליו, אמר לו, אני אגיד לך למה בכיתי. אבא אמר לאימא שהייתי ילד, יעקב דוד יהיה למדן גדול, הוא יהיה פוסה גדול, יהיה גדול בדור, הוא צדיק גדול, ניכר עליו, יש לו אהבת התורה, יש לו אהבת השם, יש לו הדמנה, יש לו כישרונות, אנחנו חייבים למצוא לו את המלמד הכי טוב שיש בצפת ולא נחסוך אגורה. אמרנו, אין בעיה, בבקשה. הלכו חיפשו מלמד מצוין, הוא רצה זהוב אחד לחודש, אין בעיה. לקח את הילד, לימד אותו 3 חודשים, הוא מחכה לכסף, אין כסף. אבא של רבי הרדבז היה אדם עני מאוד. מה הוא עשה? הוא היה אדם עני, הוא היה בונה אחים, אח של אש שמחמם את הבית, קצת לבנים, עצים, מחמם את הבית. זה היה התפקיד שלו. עכשיו, זה היה, זה משהו, היה חי בעוני מרוד, דוחק, איך ייתן זהוב אחד כל חודש, אבל לתורה מוסרים את הנפש. אחרי 3 חודשים חוזר הילד מכתב מהמלמד, 3 חודשים החזקתי את הילד, הוא מוכשר, יש לו כישרונות אדירים, אבל אני לא אחזיק אותו יותר, קחו אותו, 3 חודשים, 3 זובים אני צריך לקבל. האמא התחילה לבכות, האבא לא יודע מה לעשות, איך הוא יביא את הכסף? אמר לאשתו, שמעתי שבבית הכנסת בבוקר גביר אחד, נגיד אחד, הקים בית חותנות לבן שלו, מחתן אותו, והוא צריך אח לבית החדש. עכשיו, הבית חרושת שעושה את הלבנים, את העריכים האלה, היא הושבטה, לא יודעים למה. לא יודעים למה. הקדוש הוא השבית. לא יודעים למה. אין לבנים. אז הוא הכריז שמי שיעשה את האח, הוא יקבל 3 זהובים על הלבנים שיביא החומר, ועוד 3 על מה שהוא יבנה. 6 זהובים. אז הוא אומר, מה תעשה? אין שאלה. אנחנו עכשיו ננפץ את האח שלנו בבית, נשבור את האח, ניקח את הלבנים, ואני אלך לבנות עם הלבנים האלה בבית של החתן ההוא את האח החדש. אמר ועשה. הוריד את הלבנים בבית, לקח אותם, בא, בנה, ואח צריך לדעת איך לבנות. אם לא בנית אותו בזוויות נכונות, השעה נכנס הביתה. כשאתה מדליק את האש ואת העצים, הוא צריך לעלות בזוויות מסוימת עד שיוצא בערובה, שלא ייכנס לתוך הבית. בקיצור, צריך מוכה לזה, והוא היה מוכה. בנה את האח, האבא של החתן שמח מאוד, 3 זהובים על העריכים, עוד 3 זהובים על העבדה, 6 זהובים. חזר הביתה, נתן את 6 זהובים לבן שלו, לרדבז, אמר לו, קח
שלושה זובים תיתן למלמד על שלושה חודשים שלמדת איתו, לשלושה חודשים, לשלושה חודשים נוספים. ותתמיד בלימוד, ותקשיב לכל מילה. הלך הילד ללמוד. ספר הילד, הרדבז, שעמד ובכה על האבא, לאותו אחד תשובה שאל אותו, למה בכית? לפני 50 שנה, אבא נפטר מופלג, עליו השלום. אמר באותו שנה, היה חורף, מאחד הקשים ביותר שהיו בצפת. שלגים, רוחות, סופות, והבית היה קר בצורה כזו שחודשים לא אבא, לא אמא ולא אחים שלי יכלו להירדם בלילה. אין אח. אין להם אפילו במה להתקרבל. ומה אבא אומר? התורה שלומד הבן יעקב דוד מחממת את ליבנו. זה החום. אנחנו חם לנו מהתורה שהוא לומד, מימינו יש דת למה? עכשיו אתה מבין מה בכיתי? אני חשבתי, התלבטתי לצאת עכשיו לבית הכנסת כי קר בחוץ. קצת קר היה. הגעתי לבית הכנסת, נזכרתי איך אבא שבר את האח חודש שלם, חודשים. לא יכלו לישון בלילה מהקור, ואני עוד עושה חשבון אם לצאת או לא, לכן בניתי על נשיאות, בכיתי על נשיאות הנפש של אבא. ממנו יש דת למה. יא, מים, אוי כל צנוע לכם המים, קיבלנו אשר רבנו ענב מכל אדם את פרפלי אדמה. מה זה כוח של ענבה? סיפרתי לכם צדיקים, שאני הייתי פעם שומר ראש של ראש ממשלה, סיפרתי לכם. יום אחד נתתי הרצאה בראשון לציון. אז ישמעו בשיעורים, אם יחזרו על השיעורים שנתתי, אז... עוד כמה משפטים, בעזרת השם. אני אברך, ברוך אתה אדוני, אלוהינו, מלך העולם, שהכל נהיה בדברו. אז פעם הייתי בשבק, הייתי בקומנדו, אני תקופה מסוימת, בשבק, שומר ראש ראש ממשלה, והשם נכניס בליבי, נכניס בליבי שכל. להבין שלא אנחנו שומרים על ראש ממשלה, ואם הקדוש ברוך הוא ישמור, אף אחד לא יעזור, אם נגזר חלילה שלא יהיה. ובשלב מסוים חזרתי בתשובה בחווה של אריק שרון, סיפור מרתק, מרגש, השם עשה לי כל מיני נפלאות, כי דיברתי אליו, מה שנקרא, בגובה העיניים. אמרתי לו, אבל אני יודע שאתה קיים, ואני מדבר לך באמת, כי קרוב השם מכל קרב, לכל השוק הוא באמת, אבל אני רוצה לחזור בתשובה. בשבק שמעו את זה, אמרו לי, אילן, תשמע, אנחנו לא מבטרים עליך, אנחנו בונים עליך. יש לי חבר שיש לו תפקידים הכי חשובים עכשיו, הכי סודיים, אפשר להזכיר את השם שלו מאוד. והוא היה איתי ביחד, הוא כל הזמן מתקשר לשאול אותי אם אני נשארתי בתשובה. למה? שאני לא אחזור לשבק, שלא יקחו לי את התפקיד. אז כל הזמן שאני בתשובה, מברך אותי, תמשיך להיות בתורה וזה. בקיצור צדיקים, מה אני אגיד לכם? והלכתי לקדוש ברוך הוא, ביקשתי ממנו, השבק רוצה שניסה עכשיו לחוץ לארץ, כל פרפרי התשובה אני יוריד, הם מוכנים לתת לי מזכורת גבוהה, פי כפול ממה ש... אבל אל תעזוב אותנו, אל תעשה כלום, תעשה גבולים, אבל תישאר איתנו. מה עושים בורא עולם? תן סימן. הרב זיסר, תעזוב את השיר שהיינו שרים, תן סימן, תן סימן. תהי, הייתי כועס על הזמר הזה, הייתי אומר לו, כל כך הרבה סימנים, תן קדוש ברוך הוא, אתה מבקש עוד סימן, תן סימן. השיר יפה היה. בקיצור, צדיקים, אני לא אספר את הכל, חייבים להשאיר שלנו מתח, רב שמעון יזמין אותי עוד פעם, נספר רק את הסיפור של התשובה. זה סיפור בפני עצמו, תראו מה זה קרוב השם וכל קוריו וכל שוקרו, באמת, ואיך הקדוש ברוך הוא עבד בניו עושה חסידם בפניו, פיתחו לי פתח כחודו של מחד, ואני אפתח לכם פתח כפתחו של אולם, אומר הקדוש ברוך הוא. רק תסמנו, תשריקו שריקה, אני כבר פה, אפתח לכם את הכל. ואני רוצה שתדעו צדיקים. אף אחד לא מחזיר בתשובה. גם לא הרב זיסר השם ישמור. גם לא אילן סף. היחידי שמחזיר בתשובה, זה בורא עולם. אבל אנחנו צריכים לעשות את ההשתדלות. להדליק את הניצות הקטן בנשמה שלנו שחוזה מכזה הכבוד, והוא כבר יהפוך אותה ללפיד. בוער, בועק. זה הקדוש ברוך הוא. אין לנו לדו. כי תשובה זה מעל הטבע. שבעה דברים נבראו לפני בריאת העולם. תשובה נבראה לפני החטא, לפני בריאת האדם. אם לא היה חד, בשביל צריך לעשות תשובה. ללמד אותנו שתשובה זה דבר מעל טבע. אתם יודעים מה זה לשדד את כל כוחות הנפש? ביום הראשון שאני הצלחתי לברך,
ולשים ביס בתפוח שהיה לי ביד, אני התחלתי לבכות. כי כל הזמן הייתי, כל חיי הייתי אוכל, לא הייתי לברך, אבל כשהתחלתי לחזור לתשובה, וואי, אני טועם, וואי, צריך לברך. לא התרגלתי לזה. הרגל, הרגל זה דבר, לשנות את הדברים ואת הרגלים, זה דבר קשה מאוד. וכשבסוף הגעתי לזה, הרגשתי שקיבלתי עולם שלם במתנה. מכל מקום צדיקים, נתתי הרצאה בראשון לציון, ניגש אל אחרי הרצאה בשעה מאוחרת, ראש ישיבה בבית שאן. אמרתי, תשמע, תעשה לי טובה, אני מתחנן אליך. אתה חייב לבוא לישיבה שלי, לספר את הסיפור שלך. אדם כמוך שהיה שם והיה זה דעה זה, יש לי בחור שם, זה פיקוח נפש, הוא ישמע אותך, זה הצלת נפשות. אתה מגיע אליי בשעה כזאת, אתה רוצה שאני אבוא מחר, איך אפשר? האומן בירושלים, בבית. תתקשר אליי, אני אתקשר לך, בשלוש, לפנות בוקר אני אחזור, זאת אומרת, אתה לא תשאל משם, אבל לא ישאל, תתקשר אליי. טוב, אמרתי, אני אתקשר אליו, הסתכלתי, אמרתי לו, מחר אני לא יכול לבוא. אבל מחרתיים, אני כן יכול לבוא, אני אזיז איזשהו משהו ואני אגיע אליך. אתה מוכן? אומר, בשמחה, אין בעיה, תבוא. טוב, נסעתי דרך הביקה, לבית שאן. היה חם מאוד, זה לפני שיצאו לבין הזמנים של אב, הצג מראה 48 מעלות. אתם יודעים מה זה? שימו בצהל סלע, תרימו אותה, היא קשה. אתה רוצה חביתה עין, תבקע אותה, עד שהיא תרד על הסלע, היא כבר חביתה עין. מהחום, הכל לוהט. אני נוסע על כביש הביקה ואני אוהב את הכביש הזה. איזה כביש, יריחו, יהושע, שבע הקפות, ירדן, חציית הירדן, סרטבה, מסועות, מסכת ראש השנה. מעבר יבוק, יעקב אבינו, נחל תרצה, שכם, יוסף הצדיק, וואי, איזה. מה סדר ראשית, אתה רואה, הכל הכל פה, אבותינו הלכו, אי אפשר להאמין. כמה מכניס לך ללב אהבה לקדוש ברוך הוא, אהבת ארץ ישראל. זה ערבית, ערבית. כן, ילד, יש לך שימה, נחוד כפרה לעם ישראל. זה הם נמצאים, הם פה עדיין, אין, עוד מעט נגמרת האחיזה שלהם. למה הם משתוללים? השר שלהם משתולל למעלה, כי זה הסוף. זה הסוף. אני, יש לי שעון, כזה אני עושה לו קפיץ. שבת, לפני שבת אני עושה לו קפיץ, מכוון אותו, והוא בשבת מאיר אותי. בבוקר, מוקדם. עכשיו, לפני הסוף, לא יודע מה יש לו, שם איזה שריקה כזו גדולה ונכבה. ככה, תראו נר, לפני שהוא נכבה, שם דאבה ונכבה. זה הסוף שלהם, לכן הם קמים עכשיו ככה, זה ייגמר עוד מעט. ברוך השם, אנחנו עם ישראל, בניו של מקום, לא נצטרך שום דבר, יחלה אותם מאיתנו, רק מה? נלך איתו, נאהב אותו, נמסור נפש עליו. תקשיבו. בקיצור, אני רואה קילומטר ממני על הכביש, אדם עושה לי ככה, בכביש 90, בבקעה, עושה לי ככה. אני חשבתי, הוא מנחית מסוקים. אדם עושה ככה, מה, באמצע כביש הביקה, פתחתי את החלון, לא שומע רוטור של מסוק, לא כלום. עכשיו, אני מתקרב אליו, הצד יש שם את גדר המערכת, הירדן, חיזבאללה, טילים וזה. אמרתי, בטח הוא מנסה לעצור אותי, מי יודע איזה מערב שמים לי. אני עכשיו איש קומנדו, איש שב"כ, קצין, קולט בפנים של האדם מה קורה איתו. הפנים, הגיעים על הפנים, למדנו. מה, סיפרתם, אבל ראש ממשלה עובד בהרצאה, עומד מישהו מרים יד, יש לו קרמבו, אני יודע אם זה קרמבו או רימון לפי הפנים שלו. זה נפקא מינה, אם זה קרמבו, אני לא אתן שיזרוק את זה לראש הממשלה. ראש הממשלה עומד, נואם, חוטף קרמבו, זה פיגוע, זה לא, זה נורא ביום. אבל אם זה רימון, הלכנו אני והוא, אז תוריד אותו שם. שנייה אחת, נאמר הסיפור. בקיצור, צדיקים, אני מתקרב, אני רואה שהוא נראה נחמד, באמת נחמד. בחור, אדום, אז זה אדום, כולו מזיע, אבטיח זה כלום. עקפתי אותו, סימנתי לו שיבוא. הוא בא, רצה לשבת לידי, קבלו וחשדהו, יושב מאחורה. ישב מאחורה, הוא היה כל כך, איך שהוא נכנע הצליקים, הלך לי המסגן באוטו. טוב, 48 מעלות בחוץ, 37 בגוף שלו, זה כמעט 90 מעלות. הוא נכנס, הלך המסגן. הכנסת אורחים, זה מה לעשות, זה צריך שלם על הכנסת אורחים. אין מסגן יותר. הוא מתיישב, אני אומר, תראה, יש פה כוס מים. יש בקבוק מים, אני שותה בדרך, זה יותר נוח לי למזוג, וזה, כך תשתה, אני לא אשתה אחריך, אבל תשתה שלא תמות לי באוטו. אז הוא אומר לי, לא, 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 לא. אמרתי, תשתה, זה איך שאתה נראה. טוב, ראיתי שלא לקח את הבקבוק, היה לי סקית של תפוחים, ליד הנהג, המושב של הנהג. הוצאתי תפוח, נתתי לו. לקח, אמרתי, וואי, ברוך השם, תפוח קצת מיץ וזה, יציל אותו קצת.
אחרי שתי דקות אני שומע מאחריי בוחדץ. אני מכוון את המראה, אני אומר לו, קראת לי? אומר לי, לא. אתה רצית אותי? אומר לי, לא. אמרתי, אבל שמעתי שאומר, ברחתי. כי מה ברחת? הוא מגיש לי את היד, שני חרצנים והעוקץ. ביס אחד הלך התפוח. הוא ברח, ברוך אתה השם, אלוקינו, מלך העולם, בורא, פרי, העת, בוכתת. איך מברכים ככה? מה זה? תן, מה זה? אמרתי, אתה ברחת על העץ? על התפוח? אומר לי, כן. עד הוא ברכה ש... כל כך... מה הוא אומר לי? תגיד לי, אתה עושה לי סמינר של ערכים? שמתי ברקס, הדוושה של הברקס נכנסה לתוך המנוע, יצאה שם בפנסים, עד הסוף. האוטו נעצר, אמרתי לו, ילד, צא מהאוטו מיד. הוא אומר לי, לא יצא. אמרתי לו, ילד מתוק, תקשיב לשמה, צא מהאוטו אבל מיד, וכדאי שאתה תצא, כי אם אתה תצא, תצא שלם, אם אני יוציא אותך, אתה יוצא מפורק, צא מהאוטו חוצפן. אומר לי, לא יצא, אתה יודע מה קורה בחוץ, מה זה שעה וחצי, איזה חום, אני מוכן למות באוטו מפורק ולא בחוץ, מה אני אמרתי, לא יצא. אמרתי לו, שמע, אני אוהב אנשים כמוך, לאן אתה נוסע? אומר לי, בית שאן. אמרתי לו, גם אני נוסע, שב באוטו, תפסיק להתחצף, ואתה צדיק. הוא אומר, עכשיו רצית לפרק אותי, איך אני צדיק? אמרתי, תראה, מלאכתם של צדיקים נעשית בידי אחרים. אני נוהג, תשב לאחורה, קיבלת תפוח, יש לך מזגן, הכל טוב ויפה. תגיד לי, מה אתה עושה פה? אז אומר לי, תשמע, אני אספר לך, אני רואה שאתה דוס קצת מבין, אבל אתה חייב, אבל אתה חייב להצדיק אותי. אמרתי, אם יהיה צורך, כן, אם לא, אז לא. אומר, תשמע, אתמול נכנס הראש ישיבה, המנהל, ואמר לה, לא, עזוב, אתה לא, עזוב, תשמע, אני רוצה שתבין, אני כל הלילה ישנתי. אני דיברתי בטלפון עם חברים שלי, כולם הצדיקו אותי, שאני צודק, תראה, אני בחור חכם. ששמתי לב, רק בחור חכם יכול לעמוד על כביש 90 באמצע הכביש ולעשות ככה, רק בחור חכם. תעבור מסעית, כל החוכמה על הרצפה, זה... אומר, תראה, תראה, נכנס המנהל ואמר לנו, לא, אתה לא תבין אותי. אני גר ביישוב, עברנו כבר, אני לומד שם. אם אני מפסס את ההסעה, אני אשאר בבית. היום לא היה שייך להישאר בבית. ראיתי אותה בשם ג' היא עושה את העיקוף של כל הכביש גישה 4 קילומטר, אני רץ מהבית, יש לי מתחת לגדר ליד הבית של היישוב, רץ לכביש הראשי, אוסף אותו והוא נוסע. היום, מה זה רצתי, נפלתי, הראה לי שם את כל הפצע, והסעה כבר ברחה, ואני שעה וחצי עומד פה, אמרתי, אתה האוטו האחרון, עוד הורס אותי, אני לא אסיפור, אני לא יכול להישאר כבר בחום הזה. אמרתי לו, אז למה לא נשארת היום? אם אתה אומר שאתה כל פעם שמפסס את ההסעה נשאר, למה לא נשאר? אומר לי, נראה אותך. מה זה קשור אליי? מה זה נראה אותך? אומר, טוב, תשמע. אתה רוצה לשמוע? אמרתי, כן. נכנס הראש ישיבה, תקציב טוב. אתה רוצה לספר לי? אומר, כן. אז זה שנכנס המנהל, שמעתי 7 פעמים. תתחיל, הוא כבר נכנס, הוא בפנים, מה הוא אמר? אז אני אגיד, מה הוא אמר? הוא אמר שמחר יבוא מרצה מירושלים, שהיה שומר ראש של ראש הממשלה, והיה בשבת, מה זה? בשבת, שומר, תהיה לי עם האוזניות ועם המשקפיים, שהיום נמצאי בבית הלבן, מחר בבור, בקריה, שם, שעשרים, הוא בחג בדימודה, במפעל טקסטיל, איזה מזכורת, על צטיל, עם ראש הממשלה, הוא שומע סודות, יש לי בן דודה של אחות של אמא של סבתא, של השכנה של אמא של אבא שלי, שהוא איזה פקיד שם, איזה מזכורת יש לו, והם, מה הוא יעזוב את השבת, הוא יעזוב ויחזור ו... אין דבר כזה. אדוני המנהל, אני אמר לך כל הזמן שאתה אדם תמים, אני אומר לך שאין, ואמרתי לחברים שלי, והם אמרו לי, בטח, אתה צודק, אין דבר כזה. ואני בא לשם היום לראות מי זה הדחליל הזה, אני רוצה לראות מי הוא. נו, מה, אתה לא מצדיק אותי? לא, עכשיו תמיד למה אני רצתי? מה אתה שמע צדיק? אמרתי, שמע צדיק, אתה סופר צדיק. ולמה? אמרתי, אני לוקח אותך עד הישיבה. מה את הישיבה? אמרת, עד בית שאן, בטח נוסע לרשבי, לרבי מאיר, עד... טוב, אתם, באמת, אתם החבר'ה הדוסים, אתם אנשי חסד, יד אליעזר, רגל, אתם משהו, אתם כולכם צדיק, אין עליכם, אתם... אבל תדע לך, זה 5 דקות כניסה ו5 דקות יציאה. קח את זה בחשבון. אמרתי, אל תדאג, אני לוקח אותך עד בית המדרש.
את בית המדרש, אתה רואה שאני בחור נחמד, תן לי יד, גן שלנו, יש לך מטרנה באוטו, לא צריך, תוריד אותי בכניסה, אני יודע איך להיכנס לבית המדרש. יש שבע שפות, הוא המציא שפה חדשה. מה אני אגיד לו? נעים מאוד, אני הדחליל. אתה מרצה? אמרתי, כן, אני מרצה. אמרתי, אתה רוצה לתמונה? אמרתי, יש לך, אמרתי, כן. רציתי תמונה, רייגן, נשיא ארצות הברית, שמעון פרס, ראש הממשלה, אני לאדם, זה אני. זה הדבר הכי טוב שעשיתי בנסיעה. מרגע זה הפך הראש שלו לוונטילטור, יש לי אוויר. אמרתי, כן, זה אני, הדחליל. בקיצור, צדיקי, אמרתי עכשיו צדיק. אני מבקש ממך, לקחת אותך, אני רוצה עכשיו ממך טובה. אני הולך לתת הרצאה עכשיו על תפילה, כוחה של תפילה, כוחה של ברכה. כמה זה לא טוב, לא את הקדש ברוך הוא, כמה צריך להודות את הקדש ברוך הוא. אני רוצה לספר להם על הבוך את העץ שלך. הרב, אתה רוצה לבעשות אותי לפני כולם, חס ושלום. אני לא אספר להם עליך. אני אספר על בחור שמברך בורא פרי העץ, בוך את העץ, ככה אני אספר להם, לא עליך. מה, ככה מברכים? אגב, צדיקים, אני למדתי ממנו איך מברכים בשלב מסוים, איך תבין למה. אומר, אתה לא מזכיר, אמרתי, כבר למדתי את הסוגיה במסכת בבא מציעא, דף נ"ט, זה נ"ט, זה נגד טנקים. זה את מוקש, מי שמבזה חבר, מי שמכנה חברו, מלבין פניו בערבים, פח פרדים, זה לא מוקש נ"א. אני הייתי בשדה מוקשים של מוקש נ"א, אני יודע מה עושה מוקש נ"א. אספר לכם הזדמנות, דורן אשלי, חבר שלי, היה למוקש, צריך להוציא אותו משם. זה מוקש נ"ט, זה דף נ"ט, בבא מציעא, נגד טנקים. אתה עולה עליו, אתה לבזות יהודי, חס ושלום. אמרתי, אל תדאג, אני לא אספר עליך, אבל אני אספר עליו, ברוך אתה השם, אלוקינו, מלך העולם, בורא פרי העץ, איך הם מברכים ככה? אמרתי, טוב, אתה, אין בעיה. טוב, נכנסנו, התחלתי לתת את ההרצאה. מאז שפגשתי את הצדיקים, ואז עד שהתחלתי את ההרצאה חצי שעה, התחלתי את ההרצאה 20 דקות, סיפרתי על כוחה של ברכה, כוחה של תפילה, הבאתי את הגמר, הבאתי את, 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 את השולחן ארוך בסימן קפה, קוף פי ה', עטרת זקנים, בארצם מביאו שעטר זקנים, כל מי שמברך ברכת המזון בכוונה, לעולם, אבל לעולם לא יחסרו לו מזונות, לא צריך בבות, לא צריך סגולות, לא צריך, מברך ברכת המזון בכוונה, לעולם לא יחסרו לו מזונות. איך אנחנו מברכים את המזון? בונה ירושלים, לא סולל, נו, ככה, מי מברך ככה ברכת המזון? ראיתי, ברכת המזון, ואכלת ושבעת, הוריית. וסיפרתי להם על שמשון, שמשון יהודי, ראיתי את זה בספר נוטרי האמת של הרב קסטר, מפחיד הסיפור הזה. אני מספר להם את זה בבית שען, על כוחה של ברכה, והוא יושב בבחור. שמשון יהודי שבחג הסוכות גר בבית וגן, אני מקווה שהוא היום בין החיים בעזרת השם, על 120. אני מקווה, אני לא יודע. הוא ישב בסוכה שלו, ושמעו אותו מברך ברכת המזון. נבעלו השכנים. לא ראו דבר כזה בחיים, לא שמעו דבר כזה. אדם פשוט בא לבית הכנסת, יושב, מתפלל, חוזר הביתה, אבל בסוכה, אתם יודעים, זה דיקטים, שומעים הכל. איזה ברכת המזון, באיזה חשק, באיזה נגינה, באיזו כוונה, באיזו אהבה. תפסו אותו ברחוב, אמרו לו, רבי שמשון, תשמע, מאיפה זה? אמר, בואו נכנס לבית הכנסת, אני אספר לכם. אמר להם, אני הייתי ילד, בשואה. הגיעו לכפר שלנו, והגיעו לכפר שלנו והקלגסים האלה עם מחשימם וזכרם הנאצים והודישו כל הכפר לכיכר של העירה. עכשיו אני ילד בן 10 קטן ועשו סלקציה, אמרו כל מי שמיון, כל מי שיש לו תפקיד מסוים יעמוד בצד הזה, אני אנחנו יעבור, ומי שלא, מי שלא היה לו תפקיד סרקו אותו למשרפות, מה הוא שווה? כל מי שהיה תפקיד היה, לקחו אותו, גייסו אותו למכונה של הגרמני. מגיע אליו הקצין, והוא ילד בן 10 אומר שהייתי קצת גבוה ושמן, אז נראיתי קצת יותר גדול. אמר לו מישהו מאחריו, לא מכיר אותו, לא יודע מי הוא, תגיד שאתה טבח ואני
העוזר שלך. שמשון מספר שהוא כשהיה ילד, בתלמוד תורה, בא אליהם רב, ודיבר עליהם על כוח של ברכה, על כוח של תפילה, דיבר איתם על ההודעה לקדוש ברוך הוא, דיבר איתם על ברכת המזון, נכנס כשן במעצמותיו של הילד, כולם יוצאים לשחק, והוא היה יושב לברך ברכת המזון בכוונה, כילד. נכנס בליבו, נכנס כשמן בעצמותיו, וזה הפך להיות לנוהג אצלו. מגיע גסטאפו, אומר לו, מה אתה עושה? הוא אומר, אני טבח. והוא מאחראי העוזר שלי. פעם טוב, אתם לפה. שמשון מספר, לקחו אותו, הכניסו אותו למטבח המרכזי שהיה מספק אוכל לחזית. צדיקים, 6 שנים מלחמה, מ-39 למניינם עד 45, 6 שנים מלחמה, הוא נמצא במטבח. לא חסר לו אוכל. הוא לא מברך כל פעם בקראת המזון, כי היה יודע איך הוא יכול לברך בקראת המזון, צריך, היה אוכל, עושה מוציא. ככה היה אוכל רגיל. אתה מוכל דבר בזה, לא חסרו לו מזונות. נגמרה המלחמה, התחילו הגייסות של הגרמנים לסגת מהחזיתות, הם עוברים דרך הבסיס הזה. נכנס אחד הקצינים הבכירים הגדולים של הצבא, רואה יהודי אחרי 6 שנים, נראה לא רע. הוא הוציא אקדח, קרא למנהל, למפקד של הבסיס שם, אמר לו, עכשיו אני יורה בך, לגרמני את הגרמני. איך יכול להיות יהודי ייראה כך אחרי 6 שנים? הוא עם פלאי. 6 שנים, איך יכול לראות? אבל מה אתה רוצה? הוא עובד במטבח, דווקא הוא עובד מסור, הוא אחד העובדים הטובים שלנו, בלעדם אין אוכל לחיילים. אמר לו, אני יורה בך עכשיו. אבל חכה, אני קודם כל רוצה לראות ביהודי. לקח כף, היה שם כף, ככה שמשון מספר, לקח כף, כף של מרק שאנחנו אוכלים. נתן לשמשון, אמר לו, תצא אחריי. הוציא אותו, יצאו מהבסיס, יצאו מהשאר, יש כביש, אחרי הכביש יש שדה. לקח לו לשדה, איזה 20 מטר לתוך השדה, אמר לו, יש לך 6 שעות עכשיו, קח את הכף, תחפור לי בור 2 מטר על 2 מטר, בעומק 2 מטר. עם הכף הזו. אני בא עוד 6 שעות, ואם לא, אני יורד בך. שמשון לוקח את הכף, והוא הולך. והוא אומר לה, אין עוד מילה שלך. מה אני יכול להגיד לך? 6 שנים נתת לי אוכל. כמה שמעתי על אחיי ואחיותיי ועל שלדים. לא נשאר בהם כלום מכל מהרעב, ואני עוד יש לי מה לאכול. עוד 6 שעות הולכים להרוג אותי, ועדיין, ריבונו שלם, אתה לא עוזב אותי. אני מודיע לך על כל 6 שנים. אין מודיע לך. תודה רבה לך, ריבונו שלם. הוא ניסה לחבור עם הכף. הכל שם כפור. קור, שד, אי אפשר לה... כלום! טוב, הוא עומד ככה ורק מתפלל, ומודיע לקדוש ברוך הוא. מה אני אגיד לכם? כך הוא מספר, עוברות 3 שעות, מסעיות של הגרמנים, מהחזית לעורף, מתחילים לברוח. והם רואים יהודי עומד בשדה עם טלאי, כפית ביד שלו, כל מה שהיה להם במסעית, זרקו עליו עם כללות, תפוחי אדמה. יהודי, מילים לא רוצה להסגיר, איזה מילים, ועוד, וזורגים, המסעיות נוסעות, גזר, בצל, כל מה שיש להם, עברו המסעיות, הוא מסתכל למיה משמאלה, בסטה של שוק מחנה יהודה. הכל מלא ירקות מסביבו. אמר, ריבונו שלם, יש לי עוד 2 שעות לחיות, תראה כמה אוכל דאגת לי. עטרת זקנים כותב, שמי שמברך בקראת המזון בכוונה, לעולם לא יחסרו מזונות, 2 שעות, תראו מה יש לי. עכשיו הוא צריך לחפור בור, איך יפור בור? ספר שמשון צדיקים, הוא ממשיך להתפעל לקדוש ברוך הוא ולהודות לו, פתאום עוברות 10 משאיות של הצבא הנגדי, לא יודע של מי זה היה שם, הוא לא יודע. עוצר הקצין את המשאית, יורד מהמשאית, ניגש אל שמשון, כולו בתדהמה. אומר לו, זה שלך? אומר לו שמשון, כן. אני יכול לקחת, החיילים שלי שבוע ימים לא אכלו, אני יכול לקחת? אומר שמשון, אמרתי לו, לא. איך אמרתי לו, לא, אני לא יודע. יירה בי, ייקח את הכל, מה זה יהודי בשבילי? כלום. אמרתי לו, לא. אני לא מביא לך הקדוש ברוך הוא, אמר לי להגיד לו, לא. הקצין הזה מסתכל על שמשון, חיטת אלוקים על הרים מסביב. הקדוש ברוך הוא נותן, אין לעשות, הוא לא יכול לגעת בו, הקדוש ברוך הוא אומר עליו. הוא מסתובב בללכת, הוא אומר לשמשון, חכה רגע, אתה רוצה? הוא אומר, בטח, בטח. הוא אומר, טוב, אין בעיה.
כמה חיילים יש לך שם? הוא אומר, בין 50 לאחרו שבוע, אתה יודע מה? הוא אומר, תביא את כולם לפה, תעשו לי בור עכשיו 2 מטר, על 2 מטר בעומק 2 מטר, תיקח את הכל. שם שריקה, כל החיילים באו עם העת שלהם, התחילו לעבוד, חפו, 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 עשו בור 2 בעומק 4 מטר. אומר, בהתלהבות, לא יכולים לצאת כבר. היו צריכים לשלוח חבלים כדי להוציא אותם. לקחו את הכל ונעלמו, נעלמו. עכשיו הוא עומד בור, ותלולית אפר כזו גדולה, והוא מסתכל, עוד 5 דקות הוא צריך להגיע, אותו קצין. הקצין הזה יוצא החוצה, רואה את שמשון, עקף ביד שלו, רואה, מתקרב, רואה את התלולית. הוא מתקרב, מסתכל, עומד על פתח הבור, מסתכל על שמשון, מסתכל על הבור, מסתכל על שמשון, מסתכל למטה, ואומר לו, תמיד ידעתי שיש לכם בורא עולם בשמיים ששומר עליכם, בום, ונפל למטה. נפל, הסתחרר, נפל למטה. מה עשה שמשון? מה אתם הייתם עושים? לקח את הכף, התחיל לחסות אותו. הוא לא יכול לצאת, תציל אותי, תציל, וחסה אותו. נעלם, זהו, כיסה אותו, בעת בחול וזה, כיסה אותו, מילה, את הכל נעלם הגוי הזה, כל נבוך הכל שונא ישראל. תראו מה זה לברך על הקדוש ברוך הוא. זה סיפרתי להם בבית שען, הנער הזה שמע את זה, קם, בא אליי, אומר לי, הרב, יש לך תפוח? פה אני אמרתי, עכשיו יצא לי עוד הצגה, ימבוך את העץ, מה אני עושה איתו? אמרתי, שמע צדיק, תפוח אין לי, אבל קח את המפתחות של האוטו, יצא החוצה, יש שם עסקית, ייקח תפוח. הוא לוקח את המפתחות, יצא החוצה. ניגש לי המפקד, ראש הישיבה, אומר לי, הרב, מחילה, אני יכול לשאול שאלה? אמרתי, כן, בבקשה. אתה מכיר אותו? לא. אתה יודע איך קוראים לו? לא. אתה לא מכיר אותו, אתה לא יודע איך קוראים לו, נתת אותו למפתחות של האוטו שלך? אמרתי, מה הבעיה? הוא אומר, תשכח מהאוטו. אתה תחזור לירושלים בטרנקים, אני מכיר אותו. הבחור הזה נסע לחרמון. אתה לא יודע מי הבחור הזה. זה הבחור שאמר לך פיקוח נפש שאני רוצה שתבוא. אמרתי, שמע צדיק, הוא לחרמון לא יסתה, מקסימום, 2 דקות יבוא עם תפוח חרמון. כך היה. היגש, בא עם תפוח חרמון, תפוח כזה אדום, הכי יפה שהיה לי, אני תכננתי בדרך חזרה לירושלים, לברך עליו, לאכול אותו, לקח לי אותו, הכנסת אורחים. עמד לפני כולם, עכשיו הוא עומד עם הפנים לתלמידים, אני מאחרה, לקח את התפוח, הנה השם ישמור אותך. השם מברך אותך לשמה, אני אשתה את הכל, אל תדאג, אני אשתה את הכל. תביא לו תפוח. אביא כבש, מה, עוד מעט בית מגלש. קיצור, לוקח לתפוח צדיקים, לפני כולם, ברוך אתה השם, אלוקנו מלך העולם, בורא פי העץ. מרוב התלהבות הכניס את התפוח לפה. עכשיו, בית הבליעה לא יכול לבלוע תפוח. הלסתות הקיפו את התפוח, והוא נעמד ככה. אני לא רואה, כי אני נמצא עם הגב אליו. זאת אומרת, הוא עם הגב אליי. אבל אני רואה את האנשים מתחילים לחץ, אני רואה את הפנים שלהם ופה לחץ. ואני רואה שמה, בור, לא יודע מה לעשות. חבר'ה, אני ככה זז לחצי צעד שמאלה ורואה את הפנים שלו נהיות עמודות והעיניים שלו, אני עושה 2 צעדים קדימה, שם לו מכה בגב, אף התפוח עם כמה שיניים. ניצל, העיקר ברוך השם חי. מאז למדתי איך מברכים, אני, הוא נהיה רבי או מורי. אתם תפגשו אותי, לא יעזר לכם כלום, אתה תראו איך אני מברך. הוא לימד אותי, ברוך אתה השם, אלוקינו אני מלך. אתם זוכרים את ברוך העץ לפני שעה, נגמר, אין יותר ברוך העץ. זה עם ישראל, עם אנשים בנים של יעקב. רבי זושה היה צדיק, צדיק עליון היה, קדוש קדושים, איזה, ענווה, ענווה, הכל, תורה, עירה, פשט, רמז, רש, אגדה, הכל. ענו, חי בצניעות ובעניות. הרב שלו ידע שיש לו בת שהולכת, מגיעה לפרקה כבר. אז הוא קרא לו, אמר לו, תשמע, קח 30 רובל, תחזור הביתה, ותעשי את הבת שלך לתלמיד חכם הגון, ותעשה שמחה, אתה ראוי לכך. טוב, הרב אמר, אז לוקח את ה-300 רובל ונסע. עכשיו, לנסוע הביתה זה לא כמו פה, עולים על קו 422, חצי שעה בירושלים, בני ברק, או ביתר, או מודיעין עילית, זה לנסוע שבוע ימים הביתה. אז בדרך הוא עצר בחנייה, אכסניה, אחרי יומן של נסיעה, אמר, פה אני אלון. הוא בא ככה להתארגן, שומע רעש, בלגן בחוץ, איזה צעקות, ומריבות, הוא יוצא החוצה, מה קרה? הוא אומר, עכשיו יש חתונה פה בחוץ. ויש פה בלגן גדול, יש פה אישה אלמנה לא עליכם, צריכה לשים את הבת שלה, היא הבטיחה לחתן, נדוניה 300 רובל,
והחתן אומר, אני לא נכנס לחופה, לא מקדש, עד שלא נותנים את הכסף. אמרה לו אלמנה, ביין, בשמחה, נשלח שליח, יביא את זה בבית. הלך שליח, חזר, אמר, אין כסף. נעלם, נגנב, אין כסף. שמע את זה אלמנה, התעלפה. שמע את זה הבת, שהוא החתן לא רוצה, רוצה כבר ללכת, התעלפה. אחרי שהראו את האמא ואת הבת, העירו אותם, התעלפה הסבתא. בא לגן שלם. העולם נחרב. אמר להם, רבי סלושה, דפק על השולחן, אמר, אני מצאתי את האבדה, אני מצאתי את הכסף. ואלה החלוקים צפקות, אין כמוך, איך, מאיפה שלך הקדוש הוא, איזה יופי יהיה לתן את הכסף לחתן, נעשה לו את התקווה, והקלייזמר התחיל לזמר ולשיר, וכל ססון, וכל שמחה, וכל חתן. אמר להם, רגע, אני לא, אני מסתובב, שלוש מדרובי ככה בכיס, זה באכסניה שלי. רק אני רוצה לדעת שזה אמת, שזה שלכם. אז אני מבקש מאלמנה, את אספת כסף? אמר לו, כן. ארבע שנים אספתי את זה. אמר, תגידי לי, איך הכסף שאספת אותו? איזה שטרות? רובלים, מה השטרות? 5 רובל כמה שטרות? 10 רובל כמה שטרות? 20 רובל? נתן לו ביוק לפירות, את הפירות. מה הוא עשה רבי זושה? הלך לקח את הכסף, 300 רובל, רץ לחלפן של העיירה, אמר לו, תפרוט את זה בדיוק לפי מה שאני אומר לך, 10 זה, 10 זה, 5 זה, 10... ככה פרט, חזר, אמר, מצוין, מצאתי זו העבדה, כמו שהיא אמרה, בדיוק זה זה. טוב, תן את הכסף לחתן. לא, מה פתאום? אני רוצה דמי תיווך. מה דמי תיווך? השבת עבדה. לא, אני רוצה דמי תרחה. מה, חשבנו שאתה צדיק, אין לך מה לעשות, החתן רוצה לברוח, הבת עכשיו הולך לב... אני רוצה דמי תיווך. מה, לא יעזור כלום. טוב, אמר איזה דוד, כמה הוא יבקש? רבע רובל, אני אעמוד בזה, אני אתן לו. כמה אתה רוצה? 25 רובל. 25 רובל! טוב, אין לך מה לעשות, אתה לא מתבייש, מה אתה חושב לך? מה? לא יעזור שום דבר. בקיצור, כמעט הרביצו לו. הסתפרו לו סתירות. חוצוף, חוצפה, רבי זושה, צדיק עליון, רוצה 25 רובל. טוב, היה אחד, אמר, בוא ניקח אותו לרב, נראה מה לעשות. לקחו אותו לרב, מה לקחו אותו? משכו אותו, זה מפה, זה מפה, כמעט קראו את הגוף שלו. זה מושך את היד, זה מושך את הרגל, זה מושך את הזה. וצופדים אותו, ונותנים לו בעיתות, ומביאים אותו לרב, הרב שומע את הסיפור, אגורה אחת לא יקבל. מה פתאום? אגורה לא יקבל. אמר, רבי זושה, תראו, אני רציתי 25 רובל, אבל אם הרב פסק, יש לי אמונת חכמים, קחו את הכסף, אין בעיה. לקחו את הכסף, וכמעט ירקו לו בפרצוף, וכמעט נתנו לו כמה סתירות, נתנו את הכסף לחתן, החתן קידש את הבחורה, ונגמר סיפור, כל ששון, שמחה ושמחה והילולה וכו', והוא עזב את העירה, הלך. עוברים 5 שנים, הרב של רבי זושה הגיע לעירה. נכנס לבר הדאטרה, זה ככה מילה, נכנסים מהדאטרה, מדברים איתם וכדומה. אמרנו, תשמע, היה פה תלמיד שלך, איך אתה ככה, ככה אתה מחנך את התלמידים, מוצא אבדה, מסכנה ילדה, כמעט נחרב על עולם, לוקח, תמיד תרחה על אבדה? אמר לו, מי זה? אני לא יודע, אני חושב שקראו לו זושה. אמר לו, זושה ביקש? אמר, כן, אתה יודע, תראי, הנה, מחדים, אנשים, תראו, ספרו לך מה היה. אמר, טוב, אני הולך לבדוק את זה. הוא חוזר חזרה, קורא לו, רבי זושה, קיבלת 300 רובל, מה עשית איתו? אמר לו הרב, כך וכך המעשה. שמע, אתה באמת צדיק, אבל מה פתאום נבקש באמת תרחה להשבת אבדה? וחוץ מזה, אני לא בטוח שעבדה אבדה, זה 300 רובל שאני נתתי לך. אומר, כן הרב. אז מה פתאום 25? אמר הרב, שמע. הרב, שאני דפקתי על שולחן, זה היה ברור לי מה שאני הולך לעשות. זה היה ברור לי שכל אחד מכם היה עושה את זה צדיקים. רב ישראל, צדיקים, מחמנים, אומרים דבר כזה, מה, אין, אתה לא חושב שלחנו מקום אחר. אבל קפץ עליי עצר רב. בא לדבר, אמר, וואי, רבי זושה, גדול הדור אתה, איזה צדיק אתה, תראי מה זה, מה אתה עושה, מציל את העולם. אמרתי, אוקיי, ככה, כבוד אתה רוצה, אני אראה לך מה זה. אתה תחטוף ביזיונות, יריקות אתה תחטוף, אפילו מכות, אני אראה לך מה זה. אז אמרתי להם שאני רוצה, שכר טרחה. הם שמעו את זה, אמרו לי, אתה, חשבנו שאתה צדיק, חמדן אחד, תאוות ממון, תלך מפה, והתחילו לבזות אותי, וראיתי ש... והיצר עוד פעם, ואמרתי לו, אני לא ויתרתי, עד שירביצו לי, עד ש... אמרתי אחר היצר, ראית כבוד? עכשיו ראית מה קיבלת, כבוד לא תקבל ממני יותר. ביזיונות? זה כן. כך עשיתי. לכן ביקשתי את ה-25 רובל, כדי שאני אתגבר על הכבוד שלי, והאהבה, הדבר הזה לא יכשיל אותי, ולכן חטפתי מכות ביזיונות, ואני מודה לקדוש ברוך הוא על כל החסד שעשה איתי, שהצלתי ילדה שקעה עקב החופה. זה רבי זושה, כך היו אבותינו הקדושים.
אז במים, ומינו יש דת למו, שוברים את כל האח, לחורף שלם חודשים הקורה, אבל מה? אש התורה של הילד יעקב דוד, הריבז קדוש, זה לחמם את הבית. כך היה פעם, והענבה והצניעות, כל קוצמי לכל המים, והמדבר מסירות הנפש. אחים יקרים, להודות להשם נפלאותיו, להודות להשם נפלאותיו. איי איי איי, אני זוכר צדיקים. לפני כמה זמן הזמינו אותי. היחידה, העמותה שלה נקראת גחלת. אז הזמינו אותי שאני יבוא פעם שנה עושים מפגש, ומגיעים כל השרשי ממשלה וכל מי שאנחנו שומרים עליהם וכדומה. אני לא הולך, למה? כי זה כבר התחלים האלה לא שווים, לא, זה לא חיים. זה לא החיים שלי, ברוך השם. אני ראש כולל, ברוך השם, ילדים מגלה עלים לתורה, מצוות, יש לי ילדים נשואים, לאברכים, לבנות, בקיצור, מה יש לחפש שם? אבל הם כתבו בזמנה שהולכים לראות את המתקנים החדשים. זה מצא, סקרן אותי, איזה מתקנים, המטבחים וכל, אמרתי, נראה, מה היה פעם, מה עכשיו? ובאתי, אמרתי שאני מודיע. איך שאני מודיע, שאני מגיע, הכפילו אחר את ההגעה. אילן ספרה מגיע, הרב של היחידה מגיע. אילן ספרה נפל במילות תפקידו, חזר בתשובה. כן, היה ככה, יש לה זה, ברוך השם, עלה שכל חיילי ישראל יהיה לה נפילה במילות תפקידה מצורה כזו. לפחות לא יראו תותחים ככה מסדר כבוד, והאימהות לא יפקו. אולי יפקו, אבל אחר כך יסמכו, אבל הם מברם מזכה אימה. לא ככה חס שלום כמו שאנחנו מכירים. לא עלינו, לא עליכם. מכל מקום צדיקים, איזה מטבחים, איזה... היה שם מטבחים מתקרה, בתקופתי לא היה. מסתוקים, מטוסים עוברים מלמעלה. אמרתי למפקד, תביא אקדח, אני רוצה לראות. אמר לי, אילן, מה אתה מדבר? אתה 30 שנה לא החזקת אקדח, לא ירית. אמרתי, מיכה, תביא אקדח, אני יורה, אל תדאג. אני שומע מחר את כל החבר'י, רב ספרה, יורה, יורה. חשבתי שולחן ערוך למדו, יורה, יורה, אתה יודע מה... אמרתי, מה, תלמידי חכמים, מה יורה יורה? אמר אחד מהם, החבר'ה, אתה לא תפגע. אמרתי, אני כן אפגע. אתה לא תפגע. חבר'ה, 5 שקלים כל כדור, כספי ציבור, הלך לטמיון, הוא לא יפגע. אמרתי, תביא מחסנית, מילאתי 10 כדורים, נכנס למכניס, שמתי את הנשק, גם למיך אתה למטרה. אתה לא פוגע. אמרתי, חבר'ה, אם אני פוגע, אתם שמים ציציות? 40 חבר'ה מאחריי. אתה שמים ציציות? בטח. אומר לי א' למד, אחד מהבחרים, שהוא היה איתי ביחד, זה שהיה מתיישר אליו, אומר לי, ואם אתה לא פוגע, אתה מוריד תמיד? אמרתי, בטח. אמרתי, מיכה, תעלה מטרה. הליצן הזה העלה 4 מטרות. מה אכפת? שיעלה 10. כל זמן שיש לי כדורים, הצג מראה למעלה, 80% פגיעות. כולם מוחאים כפיים. מה אתם מוחאים כפיים? תשימו ציציות. אמרו לי, תביא, אני טמבל. לא היה לי. אתם יודעים, אם היה לי, הייתי שם להם ציציות, מחר רואים אותם עם נתניהו הולך, הוא הולך, 30 חבר'ה עם ציציות אחריו. אתם יודעים מה זה, זה כי... היו רואים את זה בעולם, רואים, נתניהו חזר בתשובה, פתח כולל אצלו, מי יודע מה. באתי למחרת, הבאתי 100 ציציות. אחד לא לקח. אף אחד, די, נגמר, צ'אנס הלך לך. יש לפעמים הזדמנות, מציאות, הקדוש ברוך הוא שולח, בת קול שמפוצצת בראשי ערים, כל מי שפעל מכל יבוא ביתו שכרו, אוי לבריאות מבנה של תורה שכל מי שמי עוסק בתורה נקרא נזוף. הנה יש לפעמים הזדמנויות, עכשיו כל הסיפור הזה זה הזדמנות, טילים, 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 טילים. הקדוש ברוך הוא עצר את הכל שיהיה עוד יהודי אחד שיתעורר ויחזור אליו, עוד מעט משיח מגיע, עצר, נתן הפוגה, עוד מעט יכול להיות מצב שכל ההפוגה הזאת תתמוסס מכל הכיוונים, דיברנו על זה. מה נעשה ומה אם לא נשנה עליו? אז הנה נתן הזדמנות, יתעוררו. לא, יעברו 2-3 יומים, ישכחו, שכחו מהקורונה. יש עכשיו טיולים, בכל מיני בתי מלון, בכל... שכחו. הקדוש, ושכחו ממירון לצערנו, ושכחו מקרלין. מה עמקו מחשבותיך? אמרתי בשיעור הקודם. עמקו, אמר הרב יוסף ליברמן. סדיגורה, ראש מוזיאון סדיגורה, בא משנת יוסף, 24 פרח, איזה צדיק קדוש עליון, מקובל. מה עמקו מאוד מחשבותיך? עמקו, עזה, מירון, קרונה וקרלין, מה עמקו מחשבותיך? אנשים שואלים, מה רוצה הקדוש ברוך הוא? מה עמקו? אנחנו לא מבינים. רק אנחנו יודעים שאנחנו, סליחה, נותן לנו, נותן דברים כאלה, אנחנו צריכים להתעורר. אמרתי, אך תגרי אותי, קרי מוסר. נשמתי גויים, החפתי פנותם. החפתי חוצותם, אמרתי, אך תראו אותי, קרי מוסר. ברוך השם, עם ישראל קדושים.
שהקדוש ברוך הוא יזכה אותנו. ליוחם שנים, הרב שמשון, תדעו לכם, הוא מתקשר אליי, אני הייתי בצפון. לראות אתכם ככה, כאלה נחמלים, כאלה פנים של עם ישראל ונשים. היה, מה, אני עשה, עשיתי סיבוב, פרסה ובאתי, אני יכול לסרב. הרב שמשון, אני מודה לך נשמה שזיכית אותי. השמשון, דיברתי על שמשון שלו. שמשון הגיבור, רב שמעון, רבי שמעון, הכל ביחד, זה אותו שורש. השם ברך הרב שמעון, השם ישמור דוד. אילן, אילן מזור, החיוך שלך, שלא ימוש משפתיך מפיך, יהיה לך מזור, יהיה מזור לכל באי בית המדרש. אמרתי מוסיוף, זה מתוקים וסבלנים, זה האמן והסמך, ומה המשכנו? יקרים ופיקחים, זה מוסיוף. תהיו בריאים, השם ישמור אתכם. אורכים של חיים, רפואה שלמה לאיגל בן שמחה, וחזרה בתשובה לאורלי, אורה בת חנה, ומיכאל בן אורלי, אורה שיבוא לארץ, אליהו בן שרה שיבוא לארץ, וכל מי שתזכירו אותו לאורכים של חיים. יאללה בן ילד, אבל זה עצה שם. ברוכים תהיו, וישי בן אורן עשרה, יזכה לישיבה טובה בעזרת השם, וגם שמוע בן עשרה לזיווג בקרוב בעזרת השם. ברוכים תהיו.